אני סובל מגידול בלבלב וגרורות לכבד. אני עובר סדרת טיפולים כימותרפיים, וההשפעות שלהם הן השפעות של טיפולים כימותרפיים לא קלים, אבל מצאתי עזרה גדולה בנושא הרפואה המשלימה, הרפואה האלטרנטיבית. אני סובל מכאבי בטן, וכל אחרי טיפול אני מרגיש מצוין בעקבות מחטים או בכלל הטיפולים של הזה. אני לא סובל מהקאות. כל תופעות הלוואי של הטיפול הכימותרפי הן מופחתות, וזה עושה טוב. זה עושה טוב לגוף וגם לראש בסופו של דבר.